טוב, עכשיו אנחנו בעצם בשלב סיום. אנחנו רוצים, אני בודק את הדבק עם הידיים, לא עם הכפפה. את יכולה להניח את הרגל פה? מצוין. מצוין. איך שאת עכשיו? אני נוגע. יופי, לא נדבק לי. מצוין. זה אחד. תוריד את הרגל, תביא את הרגל השנייה. איזה יופי. וואו, אחלה. אחלה. אין יותר יפה מזה, כבר לא נדבק, אבל שנייה אחת, אנחנו שמים את עכשיו את הפלסטר, זה פלסטר מיוחד, מעובר, כן? שימו לב, זה פלסטר ממש מעובר, פרש מה שנקרא, ואז אני שם פה, כן? בצורה כזו. ממש לא חזק. רופף בצורה רופף. שים את זה כאן, הנה אני מדביק על. שימו, כל זה בלי כפפה, בשביל להרגיש את הדבק. שימו לב, רואים? זהו. עכשיו זה ישמור עד מחר בערב. מחר בערב את יכולה להוריד את זה. אוקיי. Okay. לא את, אמא. זהו. מצוין. אותו דבר פה. כן. יש צלצול בדלת. מה? מה את אומרת? ילדים. ילדים? שעה כזו לא נכנסים אף אחד. הנה. זהו, הנה. נגמר. יופי. זהו, מצוין, בסדר? מחר בערב, מחר בערב, אה? נסגור. אה, היא נתנה לה להחזיק? כן. אה, יפה, הנה, אמא זמרת, הבת צלמת, איזה יופי. נעשה בשטוף יתר. יופי, אנחנו... מי נכנס? טוב, זהו, אנחנו סיימנו. המצב הזה. לא נותר אלא להגיד ללקוחה, תתחדשי. ומרגע זה יש שנה אחריות. מרגע זה אף רופא, לא בארץ ולא בעולם, נותן אחריות שעה אחת על רפואה. ואני נותן שנה מרגע זה. אוקיי? יופי, בהצלחה.